אנחנו מקיימים כבר ערב שלם, ובמסגרת סדרה של דיונים במועצת העיר, אפילו היה דוח מבקר עירייה על הטיפול העירוני בחזירי הבר. עכשיו, מה מדהים בזה? שבעצם מועצת העיר, במקום להידרש למדיניות, במקום להידרש לתיקוני חקיקה דרמטיים שהולכים להיות בחוקי ההסדרים, במקום לטפל בסוגיות הבוערות שמאיימות עלינו, על העיר שלנו, לטפל בהיעדר תעסוקה, בהגירה שלילית, בחינוך, במבנים מסוכנים שנסגרים, בית ספר אחרי בית ספר, מנהלים דיון על חזירי הבר. מנהיגות טובה וניהול נכון, זה לא מנהיגות שמייצרת בעיות, ואז מנסה לפתור אותם בכל דרך. והנהלת העיר יצרה בעיה, 4 שנים כבר, גם החדשים שמגיעים מעמיקים את הבעיה כדי ללטף את המדיניות של אלה שיצרו את הבעיה, ומכאן מייצרים פתרונות ומסע קמפיין הסברה של 120 אלף, שזה במקרה, אגב, זה שמפרסמים כל קורא לתושבים לשלוח תמונות, ושהמנכ״ל צריך לדאוג לזה שיהיה תקציב על מסעיות אוטובוס, ובמקרה מדברים על קרן גידור במיליון שקלים, אבל מיצו בביצוע 30 אלף שקלים. חבר'ה, האיומים לא יעזרו ימית, וכן, זה איום לבוא ולהגיד לנו, אם אתם לא תאשרו, אני אלך עם זה למנהל המחוז. לכו למנהל המחוז, אתם לא מאיימים עלינו. אם הממונה על המחוז סבור שאנחנו טועים, אם הממונה על המחוז במשרד הפנים, האמירה הערכית שלו לתושבי העיר חיפה זה להגיד, אני נותן גיבוי לטרלול שבהנהגת העיר, אני נותן גיבוי להיעדר השקיפות והצטלה של החוות דעת שהוצגה בפנינו היום, כאשר רק השאלות שאני העליתי ונעדרו מתוך חוות הדעת מראות כמה העבודה שנעשתה הייתה לא יסודית, ולא כי האקולוגית אשמה, אלא כי לא באמת ניתן לאסוף נתונים, כאשר במשך 4 שנים עורכים ניסוי מדעי על חשבון, אגב, של תושבי חיפה. וכל זה למה? כי ראש העיר לא רוצה לדלל חזירי בר. שום משבר אקולוגי ושום בעיה אקלימית לא הביאו לכך שיש לנו לאורך כל היום, בכל מקום בעיר הזו, חזירי בר. וראש העיר מפחדת לדבר על דילול, ומפחדת לדבר על הרג, ומשתמשת במכבסת מילים, ועושה את הכל, כולל לייבש כיכרות. אז נכון, סופי צודקת, אולי נשים אותנו במתחמים סגורים, את התושבים, ושחזירי הבר ימשיכו לחיות ברחבי העיר. אני כבר לא יודעת מה נכון. ולבוא ולאיים עלינו, ולהשתמש במנכ״ל שלא למד ולא מכיר את כל החומרים, מה, כאילו, אני לא מצליחה להבין. אתם באמת חושבים שאנחנו מטומטמים? יש פה הנהגה כושלת שיצרה בעיה, ושהפתרונות לבעיה הם כושלים כמו כל דבר אחר בקדנציה הזו, ולכן שום איום לא מאיים עלינו. אתם יכולתם אפילו אתמול כבר לקחת את כל הסעיפי תקציב וללכת לממונה על המחוז. יכולתם לעשות מה שבא לכם. אנחנו אלה שמשאירים מבט לתושבי העיר חיפה. אנחנו אלה שמביטים להם בעיניים ומסבירים להם למה הבטיחו להם שתהיה העתקה, והבטיחו להם שיהיה משדור, ואז אנחנו שומעים שזה 5 פריטים, והבטיחו להם, אני 2.5 שנים אמרתי לתושבי קרמליה, מנסים פתרונות אומנים ודואגים לכם, אבל שום פתרון לא עזר, והבעיה גדלה, וחזירי בר אמין מתפרץ לא כי צדים אותם, אמין מתפרץ כי אין שום דבר בטבע שמאיים עליהם. והממונה על חיות הבר נלקח בדיוק כדי לטפל ולעשות את מה שהגדירו לרטג לעשות, רק שהמדיניות שלו לא הסתדרה עם מדיניות הדילול, היעדר הדילול של ראש העיר, אז הזיזו אותו הצידה. והגיע הזמן שתושבי העיר ידעו את זה, שמוצאים לנו פתרונות כשמשהו לא מוצא חן בעיניהם, לא כי הוא לא יעיל מקצועית, אז מזיזים אותו ונעדר הווטרינר העירוני, תפקיד סטטוטורי. תפקיד סטטוטורי של וטרינר עירוני שחולק על העמדה המקצועית של האקולוגית לעניין
רביעה, והוא לא נמצא פה בדיון. אתם לא שואלים אתכם? את עצמכם למה? אז אני מבקשת מכם לאשר תקציב לקיבועי פחים ולקבלן לטובת דילול. לא מעבר לזה, לא לקמפיין ההסברה שמיועד לחמישה אנשים, ולא לגידור שכל פעילי הסביבה מתנגדים לו. תודה. טוב, תודה. יש עוד מישהו שרוצה?